טוב, שואלת אותנו אישה מכפר סבא, האם אפשר לשלוח מנות מכספי מעשר היות ואני רוצה לייקר את המנות ולשים עוד דברים טובים? טוב, יש לנו כלל רבותיי, אי אפשר לקיים מצוות שהן חובה לאדם מכספי מעשר. ולכן, היות ויש חיוב לשלוח שתי מנות לאדם מסוים או לחברו בפורים, אי אפשר לקיים חובה זו מכספי מעשר. כך כותב במשנה ברורה סימן תפריש צדיק ד' סימן קטן, אני חושב נון, אם אני לא טועה, לא, סימן קטן ג' ובשו"ת יכבה דעת בחלק א' סימן פ' ז'. חזק וברוך.